תנסה. כן. לא, אמרתי לך, תיקח את הכדורסל שלך, הכתום. תעשה לי. תיקח את הכדורסל הכתום, את זה, תראה, את זה תיקח, עם זה אתה מצליח, כי זה כדורסל, הכל זה לא כדורסל. הנה, הכתום שלך שהבאת, זה כדורסל. זה? לא, הכתום, הכתום. זה, פה קדימה, זה. כן, בדיוק, זה כדורסל, עם זה תצליח. אתה תצליח, עם זה אתה תצליח. לא ככה, מהצד, מהצד. כמעט הצלחת עם זה. כמעט, מהצד קצת לא נורא, תנסה עד שתצליח. תעזור לי. בוא אני אעזור לך.